הכירו את ה-EasyBike G16, המוצר שמשלב בין כל העולמות. בכל יום אנחנו בוחרים מחדש, בדרך, בקצב ובאיכות החיים שלנו. ה-G16 הוא הבחירה של מי שלא מוכן להתפשר על כלום. לא על ביצועים, לא על הנוחות ובטח שלא על הבטיחות. מדובר פה בתכנון ישראלי קפדני בהשראת עולם אופני הרים, טכנולוגיה עולמית מוכחת. ככה הגענו לקורקינט קל וחזק עם גלגלים גדולים ובולמי זעזועים ברמה מאוד גבוהה. הרכיבה פשוט חוויה. בעיר, בשטח ובכל מקום שרק תבחרו, עם סוללה שתספיק לכם ללפחות 40 קילומטר לטעינה, והיא ניתנת לשליפה והחלפה תוך פחות מדקה. הוא מתקפל בקלות לרכב או לרכבת, ואפילו יש אופציה להתקנת כיסא וארגז אחורי לאביזרים נלווים. מדובר בחוויית רכיבה שעדיין לא הכרתם, מעל המצופה. ברגע שרוכבים עליו תוך פחות מדקה, אפשר כבר להבין שמדובר במוצר איכותי ובטיחותי, שיש על מי לסמוך, והכי חשוב, פשוט ליהנות מהדרך.